בתמורות אנחנו לומדים את מקצועות המגע כחלק מהעולם של הרפואה הסינית, כאשר במקצועות המגע יש לנו את השיאצו, שזו טכניקה יפנית, ואת הטווינה, שזו טכניקה סינית. תמורות זה בית ספר שפועל 21 שנים בתחום של לימודי המגע, עם אותו צוות מורים, עם אותו צוות הנהלה. כלומר, זה בית ספר שהולך ומתפתח עם כל הניסיון שיש לנו לאורך כל השנים האלה. אנחנו יכולים לראות בין הלומדים סיווג לשלוש קבוצות עיקריות. קבוצה אחת, אנשים שבאמת באים לעשות הסבה מקצועית מלאה. הם רוצים למצוא את עצמם, עוסקים בתחום מלא של מקצועות המגע, מטפלים כחלק מעולם הטיפול של הרפואה הסינית. קבוצה אחרת היא הקבוצה של הסבה חלקית. אלה מהאנשים שחושבים שלצד אותם לימודים או צד אותם תעסוקות שפחות מספקות אותם חיים, הם יכולים לעשות משהו שאולי הוא לוקח אותם לתחום יותר רוחני. והקבוצה השלישית היא קבוצת ההעשרה. כאן אנחנו נתקלים בהרבה מאוד אנשים שהם מאוד מסופקים מהעבודה שלהם, הם מתפרנסים טוב, אבל הם רוצים עוד איזשהו טעם או איזשהו נופח מיוחד לחיים. הלימודים בתמורות נמשכים בין שנה לשלוש וחצי שנים, כאשר כל שנה עומדת בפני עצמה כיחידה. בסוף השנה הראשונה ניתן לטפל במסגרת משפחתית, קהילתית, חברים, ולעשות טיפולים שהם ברמה הבסיסית, כלומר לטפל בכאבי ראש, כאבי גב, או דברים שהם קשורים לאיכות החיים. מי שבוגר שנה שנייה יכול למצוא את עצמו כבר מטפל במסגרות יותר חיצוניות, ולהעניק טיפולים שהם הרבה יותר מתקדמים, שהם קשורים כבר לבעיות שהן כמעט רפואיות לגמרי, אבל רק מי שבוגר כל המסלול יכול למצוא את עצמו מטפל בבעיות מורכבות, ואז הוא גם יכול להשתלב במסגרת מסגרות הטיפול בקופות החולים השונות או בתי החולים. קיים ביקוש הולך וגדל למטפלים בתחומים האלה, כאשר מדובר על 1.7 מיליון אנשים בישראל שמתעניינים מדי שנה ומשתמשים בכלים של הרפואה המשלימה ונעזרים בהם. אחד הדברים שיכולים להדגיש את הביקוש הגדול לבוגרי תמורות זו העובדה שחלק מהתלמידים משתלבים במסגרות ציבוריות עוד לפני סיום הלימודים שלהם ולא צריכים להמתין עד לסיום הסופי של תוכנית הלימודים. וזו העדות לביקוש המאוד מאוד גדול לאותה תוכנית לימודים מעשירה ועשירה.